שלום לכולם, פורים בפתח, וכידוע כל מועדי ישראל הם לא רק זיכרון למאורעות היסטוריים, זה תחנות, אלא תחנות כוח שבהם אנחנו בעצם יכולים לקנות חטיפי אנרגיה שיתנו לנו כוח לכל השנה כולה. החטיף אנרגיה המיוחד של פורים זה שמחה, ויהודים כשהם שמחים הם לא רק שמחים עם עצמם, הם גם דואגים לשמח אחרים. הדרך לקחת את החטיף אנרגיה המיוחד של כל מועד זה על ידי המצוות שקשורות לאותו זמן. והפורים יש לו ארבע מצוות שאנחנו עסוקים בהם, שבהם אנחנו גם מושכים שמחה לעצמנו וגם משפיעים שמחה לסביבה שלנו. הארבע מצוות האלה מסומלות על ידי ארבע אותיות של מם. המם הראשונה זה מקרא מגילה. יום רביעי בלילה שומעים מגילה פעם אחת, וביום חמישי ביום שוב פעם שומעים מגילה, צריך לשמוע פעמיים. כולם מוזמנים לשמוע מגילה אצלנו במקום. המם השני, מתנות לאביונים. צריך לתת מתנות צדקה לשני עניים, אם זה באוכל או אם זה בכסף. המם השלישית זה משלוח מנות. נותנים לפחות לבן אדם אחד משלוח עם שני סוגי אוכל מוכן, ממתקים, כל מה שתרצו לפנק את החברים שלכם. והמם האחרון זה משתה ושמחה. ביום עצמו, כל המצוות האלה שציינו, חוץ מהמקרא מגילה שעושים אותו גם בלילה, צריך לעשות אותו ביום, ביום חמישי במשך היום, וגם את המשתה מתחילים אותו ביום ואחר כך ממשיכים אותו עד לא ידע. את מצוות מתנות לאביונים אתם מוזמנים לעשות גם דרכנו. אתם מוזמנים לשלוח הודעה לטלפון שלי 052-841-3217, ואנחנו נחזיר לכם כתובת שדרכה תוכלו לעשות את התרומה באופן בטוח ומודר. וכולם כמובן מוזמנים למשתה שלנו שיתחיל ביום חמישי ב-4:30, 5 מקרא מגילה, ואחר כך שמחים עד לא ידע. ובכל מקרה שיהיה פורים שמח ושימשך כל השנה כולה.